הלו, אני קונג. בחוכמתי הרבה, אני אקח אתכם אל עולם שאתם לא מכירים. כזה טיפים! זו טבלה שמראה בצורה מדעית את ההבדל בין תלמיד של גונג בהשוואה לגונג. היום גונג יחשוף בפניכם את חוכמתו האינסופית של הביגוד החכם ואת הכישורים הנדירים שלו, שעליהם טיפשים שכמוכם שמעו רק מהסיפורים! בטר משומר חום, מגן על גוף לא מאומן. אם קר, שומר על חום גוף ומנדף זיעה במהירות. גונג שולט בזיעה שלו עם כוח המחשבה. אתם? לא! הביגוד הזה יהפוך אתכם לחכמים! מטיילים בקור וגולשי סקי, במיוחד במצבים סטטיים. תנו את זה מיד! גונג מסוגל לנסוע 50 לילות וימים ללא שינה, בכל אמצעי תחבורה, אבל צריך בד מונע קמטים. להריג עמיד נוח להריסה, הוא קל לכביסה מהירה בנחלים האגדיים. ייבוש מהיר ברוח הקרב, ולבישה חוזר במהירות. מצוין, גם לעצלנים כמוכם. מורם אותו! זהו הריג צפוף כמו מיליון גרגרי חול בעיניו של האויב. הבד מגן על האור העדין של רכיכות כמוכם מפני קרינת השמש. מנדף את הזיעה הבזויה שלכם ומעברר את גופכם הפגיע. אם אינכם מהירים יותר מאור השמש כמוני, תנו זו מיד! התלמידים של גונג מתלוננים כמו בתולות עדינות! הבד הנושם מתוכנן לזרימת אוויר ספוג זיעה של תלמיד החוצה מהבגד. הלחות והזיעה מתנדפים במהירות וכך מונמך חום הגוף. גונג לא צריך את זה, כי הוא יכול להחליט על כיוון זרימת האוויר. אתם מנסים להתאמן בספורט, או מעמידים פנים שאתם כמו גונג. מספיק! מספיק! קנו את זה! עמידות למים היא תכונה שאותה לומדים במנזרי שאולין. אנשים כמוכם צריכים ביגוד אטום למים כדי שלא תחלו. בד זה טומן בחובו טכנולוגיה כפולה, גם אטימות לנוזלים וגם נידוף זיעה. כך תהיו מוגנים מפני רוחות הקרב ומפני רטיבות וקור של הדמעות שלכם. בד גמיש כמו נזיר מיומן מטיבט ועמיד לאורך תלאות וזמן כמו אדמה. אם אתם גולשי סקי או ילדות חסרות הגנה, תנו אותו מיד! בד חוסם רוח הוא חזק, קל ואלסטי, כמו קנה הבמבוק הירוק. הבד יגן על לוחמים לא מיומנים מפני רוחות חזקות. באזורים חשופים ויבשים כמו בערי טיבט או בחוף של האוקיינוס הענק, תוכלו לרכב על אופניים ולהעמיד פנים שאינכם סובלים. לוחם על כמו גונג מסוגל לדחות מעליו נוזלים באמצעות ניצחון הרוח על החומר. טיפשים כמוכם יצטרכו בגד מיוחד שחומר דוחה נוזלים משולב טכנולוגית בסיב שלו. זהו סיב לוחם בנוזלים שיקל עליכם להסיר את האבק שידבק עליכם לאחר שאפיל לכם בבושה לרצפה. לקופסות שביניכם תהנו מניקוי קל וייבוש מהיר פי 4 לאחר החיצה. במידה ונשכחתם בשדה הקרב, הבגד מתאים לשהייה ארוכה בשטח. מאחר וחוכמתו כשל בגדים רבים, לא צריך אותם! הוא חוסך מקום בתרמיל. זהו הבגד החכם באדם. גונג יודע את שפת החרקים, וזריז מהם פי 5. אתם תלמידים חסרי יכולת וזקוקים להגנה. ההריג עשוי חומר סינתטי שטבוע בסיב הבגד ודוחה חרקים ויתושים. החומר נבדק יעיל ביותר ועמיד ל70 כביסות. איש מכאן לא ישרוד 70 כביסות! הבד אינו דורש טיפול מיוחד, ולכן עצלנים כמוכם ייהנו ממנו. אם אתם מעוניינים לשהות בטבע ולבעוט בחלל שעות, הבד שדוחה את היתושים ישפיע קריטית על מידת הסבל שבחוץ. למדתם על ביגוד חכם.
אמנם יש בידיכם ידע רב יותר מכל אדם אחר במערב המפונק, אולם אני אוסר עליכם להשתמש בו. הבגד מוסווה ונראה אופנתי ויפה כמו כל בגד בחנויות האופנה העלובות שבהן אתם רוכשים את הגלימות שלכם. אני אוסר עליכם לחזור עליהן! קנו רק ביגוד חכם. מיד! גונג דיבר.